שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש כעורך ספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר בתשובתי מאת ביאליק, בכדי להראות כיצד שיר השיבה הסנטימנטלי של ביאליק, כצעיר שחוזר לבית סבו וסבתו בגיל 19, הופך לחיזיון בלהה של מי שנקלע למלכודת של מרחב וזהות. בתשובתי. שוב לפעני זקן בעלה, פנים צומקים ומצוררים, צל קש יבש, נד כאלה, נד ונה על גבי ספרים. שוב לפעני זקנה בעלה, אורגה סורגה, פוז מקאות, פי המלה על הכללה, ושפתיה תמיד נאות. וך מאז לא מש ממקומו, חתול ביתנו עודו עוזה, בין קיריים ובחלומו, עם אכברים יעס חוזה. וך מאז באופל מתוחים, קורי ארג הקוויש, מלאי פיגרי זבובים נפוחים, שם בזווית המערבית. לא שונתם מקודמתכם, ישן, נושן, אין חדשה. אבו, אחי, בחברתכם, יחדיו נרכב עד נבאשה.